בסדר. יאללה. שלום, צהריים טובים. אנחנו ממשיכים הלאה. הנושא שלנו היום הוא פרק ב'. ההמשך, בפרק ב' יש לנו עוד שני נושאים. הנושא אחד זה בריאת האדם, והנושא השני זה בריאת האישה. אנחנו נתחיל היום עם בריאת האדם, אבל לפני זה אני רוצה שנראה שנייה את המבנה של הפרק. אני רוצה שנראה את המבנה של הפרק, אז השיעור השני, אנחנו מדברים, השיעור הראשון התעסקנו בשלושה פסוקים, ואנחנו עכשיו בעצם עוברים בעצם באמת לפרק ב' להתחלה. וכשאני אמרתי לכם, משה, אם אתה זוכר, אתה יכול לפתוח את המצלמה? לא, המורה, אני דרך המחשב, אין לי מצלמה במחשב. בסדר גמור, בסדר. אנחנו, אם אתה זוכר, אנחנו דיברנו על זה בשיעור הקודם אתמול, שפסוקים א' עד ג' הם לא שייכים לפרק ב'. הם שייכים לפרק א', הסברנו לגבי חלוקה נוצרית, לא נוצרית, אבל אין ספק שהפרק מתחיל מפסוק ד', ואנחנו גם נראה את זה, אנחנו נראה שיש כאן שינוי חדש לחלוטין. אני אתעכב כמה דקות על המבנה של הפרק, לא יותר מדי, רק להראות לכם בצורה כללית. אני אעמוד אתכם על איזה נקודה, באמת 5 דקות על זה, ולאחר מכן אנחנו נתקדם קדימה. בסדר? עכשיו, טוב, אם עוד ייכנסו, אז אני אגיד משהו לגבי זה. בוקר טוב, יאיר. כן. אז אני רוצה שאנחנו נראה משהו. תסתכלו שנייה. אני רק מבקש באמת, יאיר, להשאיר את המסך פתוח, כי אני אגיד גם אחרי זה... המסך שלי פתוח, המורה. מסך. נו. לא, המסך אני לא רואה, אני רואה תמונה, לא רואה אותך. בסדר? אני פשוט רוצה, הזום הזה הוא זום של רשות, והמטרה שלו היא בעצם ללמד אתכם, ומי שבאמת לומד איתי בשיעור הזה, אז אני פותר אותו מהמטלה. ולכן, כאילו, מבחינתי אני רוצה לראות שאנשים איתי. זה בסדר שאנשים לא איתי, אבל אני פשוט לא אחשיב להם את זה כמטלה. בסדר? לכן אני... איתך המורה בכל הכוח. בסדר? אז לכן אני מבקש שאנשים שאיתי, עם מסך פתוח, כמו שאומר שהוא לא יכול, בסדר, אבל אני רוצה לראות שאנשים איתי, כדי שאני אוכל באמת לתת את הציון הזה. אם לא, פשוט לא ייתן את הציון. בסדר? טוב, אני רוצה שתסתכלו שנייה, לא על הפסוקים עצמם, זה קשה מדי, כל הפסוקים. אני רוצה רק שתראו את הכותרות מצד ימין. כאן, תראו. רק נתייחס שנייה לפסוק הראשון, כאילו שמבחינתי זה תחילת פרק ב'. ואלה תולדות השמיים והארץ מבראם, ביום עשות השם אלוהים, ארץ ושמיים. יש כאן חזרה. כאילו זה נראה כאילו לא אמרו לנו את מה שכתוב בפרק א'. מכאן אנחנו רואים שזה סיפור חדש לחלוטין. אני לא אכנס עכשיו לעומק, אבל מי שייכנס כאן בפנים יראה שמספרים לנו סיפור שהוא שונה מפרק א'. בסדר? יש הרבה דעות שבאות ואומרות, יש כאן 2 תיאורים שונים של הבריאה, ולמה יש 2 תיאורים שונים? כי יש 2 זוויות ראייה שונות של הבריאה. רש"י בא ואומר, זה אותו סיפור, אלא שבפרק א' יש לנו את הכללים הגדולים, כלומר, מספרים לנו בצורה כללית. וכאן מתחילים להגיד לנו איך בדיוק זה קרה. אם תשימו לב כאן בסדר עצמו, כאן, בעוד שבפרק א', האדם נברא אחרון, כאן אני מדבר על בריאה או על יצירת האדם, קודם כל. למה? כי בעצם מסבירים לנו, מדגישים לנו, שכל העולם נברא בשביל האדם. אם בפרק א' יכלנו להבין בצורה אחרת, כי בסופו של דבר זה נכתב בסוף, כאן בפרק ב' אין מקום לספק. כאן הגיבור המרכזי הוא האדם, ובשבילו הקדוש ברוך הוא בורא את גן עדן, והוא צריך לשמור על גן עדן, עוד מעט ניגע בזה, ואז גם מסבירים לנו איך הוא בורא את האישה. זה אחד השינויים הגדולים ביותר, נדבר על זה בשיעור הבא, בעוד שבפרק א' כתוב שהקדוש ברוך הוא בורא אותם ביחד, זכר ונקבה ברעם, בפרק ב' זה הסיפור שכולנו מכירים, שבעצם האדם נברא יחידי, והקדוש ברוך הוא אומר לא טוב היות האדם לבדו,
אעשה לו עזר כנגדו, ואז הוא מחפש לו את העזר הזה, והוא בורא את החיות, והאדם קורא להם בשמות, אבל לא מוצא לו בן זוג, ולכן הוא מפיל עליו תרדמה, ומחלק אותו לשתיים. ניגע בזה מחר בדברים האלו. אני רק רציתי שתראו פשוט את פרק ב', את המבנה הכללי. אז יצירת האדם, נטיעת גן עדן, הציווי של השם לאדם, ואז בעצם התגלגלות הדברים מתוך הצורך של האדם בחברה, עד שהוא בורא את האישה, זה בעצם פרק ב'. ועכשיו אנחנו נכנסים לתוך העניינים עצמם. מי איתנו כאן? איזה משה זה איתנו? גם משה. משה, תפתח גם אתה את המצלמה. מה קורה? לינה, אתם... מה, רק עכשיו אתם קמים? בסדר גמור. יאללה, אנחנו ממשיכים הלאה. חבר'ה. בסדר גמור. אנחנו בשאלה מספר 1. בסדר? זה בדף העבודה. והנושא של שאלה מספר 1 זה ההבדל בין בריאת האדם לבריאת שאר בעלי החיים. בואו נראה. אנחנו היום מתעסקים, הנושא של השיעור שלנו הוא בריאת האדם. ובריאת האדם, אנחנו שנייה חוזרים לפרק א'. בואו תסתכלו מה קורה בפרק א' של ספר בראשית לגבי הבריאה. ביום השישי, כן, תחילת יום השישי, כתוב ככה, ויאמר אלוקים, תוצא הארץ נפש חיה למינה, בהמה ורמס וחיית או ארץ למינה, ויהי כן. ואז כתוב, ויעש אלוקים, באמת הוא קורא. ואז, עוד פעם, ויאמר אלוקים. זה רק ביום השלישי נאמר פעמיים, ויאמר אלוקים. אבל ביום השלישי אנחנו הסברנו שבעצם יש שתי מלאכות שנעשו ביום השלישי, מכיוון שהמלאכה של יום שני לא הסתיימה ביום השני, מכיוון שאת המים צריך להפריד גם מהשמיים וגם מהאדמה. ולכן ביום השני הפרדנו את המים מהשמיים, אבל ביום השלישי הפרדנו את הים מהיבשה. ואז, אחרי שנפרד הים מהיבשה, אז אפשר לברוא את הדברים של היבשה. אבל כאן, לכאורה מוזר מאוד. למה כתוב כאן עוד פעם ויאמר אלוקים? למה פעמיים? אז כאן, ויאמר אלוקים, נעשה אדם בצלמנו ובדמותנו, ואז ויברא אלוקים. כלומר, נשים לב. יש כאן בעצם איזה משהו, איזה רמז כזה. יש כאן איזה משהו מיוחד. מה משהו מיוחד? בוקר טוב, גלעד. בעצם, זה שכתוב לנו עוד פעם, ויאמר אלוקים, זה מראה לי, זה מדגיש לי שהאדם הוא לא כמו שאר בעלי החיים. כי הייתי יכול לחשוב שהאדם הוא כן כמו שאר בעלי החיים, כי בסופו של דבר אין הבדל ביניהם. הוא חי והוא חי, הם מולידים והם מולידים. אפילו נגיד ככה, הוא סוג של יונק, גם שאר בעלי החיים סוג של יונק, ולכן התורה אומרת לי, זו בריאה חדשה, זה מאמר חדש. בסדר? אז אם נראה את השאלות, במה שונה הדרך בה התורה תיארה את בריאת החיות ביום השישי, לעומת הדרך בה מתוארת בריאת האדם, שני דברים. אז קודם כל, דבר ראשון, זה לגבי השינוי שכתוב, אצל בעלי החיים כתוב ויעש. עשייה זה לקחת משהו, לקחת עץ, ולעשות ממנו למשל כיסא. לעומת זאת, על האדם כתוב בפסוק כ"ז, ויברא אלוקים את האדם. ויברא, בריאה זה משהו מאוד מאוד גדול. לא על כל הדברים במעשה בראשית כתוב ויברא. בעל החיים היחידי שעליו נכתב ויברא, חוץ מהתנינים הגדולים, בסדר? זה האדם. אז קודם כל זה שונה. במקום ויעש, הנה אני אעבור קדימה לתשובות, בסדר? השוני משאר בעלי חיים, קודם כל, רק באדם נאמר ויברא, בשאר בעלי החיים נאמר ויעש. דבר נוסף שמציינים... המורה, לפי מה שאתה אומר, גם התנינים הגדולים זה סוג של אדם, לא? מה זה? לפי מה שאתה אומר, גם התנינים הגדולים זה סוג של משהו חשוב, לא? נכון, באמת על התנינים הגדולים אומרים שם משהו מאוד מאוד מוזר. אומרים שהוא הרג את אחד מהבני זוג, בסדר? הוא שומר את זה לעתיד לבוא. כאילו, התנינים הגדולים זה משהו כזה, הוא ברא רק 2 כאלו. בסדר? זה בריאה מיוחדת, כן. אז באמת שם אנחנו לא באמת מבינים בדיוק מה זה אומר אותם תנינים גדולים, מה זה הדבר הזה. מי שאוהב קונספירציות, אז יכול להגיד, דינוזאורים, לא יודע, אבל זה לא בכל מקרה, משהו נוסף, שזה נאמר רק על האדם, ויברא אלוקים את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו.
עוד מעט נדבר מה זה בצלם אלוהים. אבל זה השוני הנוסף, על אף חיה, על אף בריאה לא נאמר שהיא נבראה בצלם אלוהים. בסדר? אז אם כך, שני דברים שהשתנו. גם בצלם אלוקים ברא אותו, וגם באדם נאמר ויברא, ובשאר בעלי החיים נאמר רק ויעש. מה אנחנו לומדים מכך? אנחנו לומדים מזה שהאדם הוא עיקר הבריאה, והוא דומה לריבונו של עולם. בסדר? הפסוק כאן מתאר כאן משהו מאוד מאוד מיוחד. הבנתם? אני יכול להמשיך הלאה? גלעד, משה, עוד משה, ויאיר. מורה. כן, המורה. הבנתם. הלאה, אז אני עברתי הלאה. שאלה מספר... המורה, אתה טיפה מפוצה. אוקיי, אתם רוצים שאני אחזור על זה? או שאתם מבינים אותי כן, עכשיו? אני לא כל כך... לחזור? מקודם לא כל כך האמנתי. אז אני שוב מסביר. אני חוזר על זה, אז תגידו באמת, כמו שגלעד אמר עכשיו. דיברנו, מה אנחנו לומדים מכך? עכשיו אתה קטוע. עכשיו אני קטוע? כן. אולי אני ארד למטה? אולי זה יעזור? אולי כאן יש לי פחות קליטה? בואו נראה. עכשיו אני פחות קטוע? חבר'ה? רגע. עכשיו אני פחות קטוע? כן. יופי. בסדר, אז אני שוב חוזר. מה אנחנו לומדים מכך שהאדם הוא שונה מזה שיש שם שונה? אני באמצע שיעור חמודה, יפה מאוד. אנחנו לומדים שהאדם הוא עיקר הבריאה, והוא דומה לריבונו של עולם. בסדר? את זה אנחנו לומדים. הלאה, המשכנו הלאה, אנחנו בסעיף השלישי של שאלה מספר 1, והשאלה כאן היא לגבי הרמב"ן. כן? הרמב"ן בא ואומר כאן, אני כבר רמזתי על זה קודם, הרמב"ן אומר את הדבר הבא, נתייחד בעשיית האדם מאמר בעבור גודל מעלתו, כי אין טבעו כטבע החיה והבהמה אשר במאמר הקודם לו. הרמב"ן כאן מסב את תשומת ליבנו מה שאמרתי קודם. בבריאת האדם נאמר שוב ויאמר אלוקים, כן? הרמב"ן לומד מכאן שזה מיוחד. כלומר, זה שהכתוב ייחד אמירה, מאמר, מיוחד לאדם, נכון? הרי דיברנו על זה. תראו, לכאורה זה אותו יום, לא צריך להיות כתוב עוד פעם ויאמר אלוקים, אבל בזה זה מרמז לנו שהאדם הוא שונה ומיוחד. אם כך, בסופו של דבר לסיכום, יש לנו 3 דברים שמלמדים אותנו על זה שהאדם הוא שונה ומיוחד משאר בעלי החיים. דבר ראשון, שנתייחד לו אמירה, ויאמר אלוקים נעשה אדם בצלמנו ובדמותנו. דבר שני, זה כתוב שהוא בצלם אלוקים ברא אותו. דבר שלישי, זה שכתוב בו ויברא ולא ויעש. בסדר, חבר'ה? מובן? או לחזור? אנשים? מובן. יאללה, מובן. המשכנו הלאה. שאלה מספר 2. עכשיו בואו נדייק כאן בפסוק. כתוב כאן, ויאמר אלוקים, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. יש כאן קושי. מהו הקושי הרעיוני בביטוי נעשה אדם? הקושי הגדול נובע מזה שכתוב כאן לא אעשה אדם, אלא נעשה. כשאני אומר נעשה, זה אומר ש... זה לשון רבים. איזה לשון רבים? מה הקשר כאן ללשון רבים? הקדוש ברוך הוא בורא לבד. הקדוש ברוך הוא צריך עזרה בבריאה. בסדר? הבנתם את הקושי? חבר'ה, אתם איתי? כן. את הקושי פחות הבנתי. מה הקושי? הקושי הוא מדוע כתוב בלשון רבים. וכי הקדוש ברוך הוא לא ברא לבד את האדם? נכון? כתוב נעשה. לכאורה היה צריך להיות כתוב ועשה אדם. אני אעשה. פתאום למה צריך להיות כתוב נעשה אדם? נכון? הרי למדנו בשיעור הראשון שבראשית ברא אלוקים, כן? כתבנו למדנו יום אחד, נכון? היה כתוב שם ויהי ערב יום אחד, לפי אחד מהפירושים. מה זה אחד? רש"י אומר לנו, זה רמז שרק השם היה, כדי שלא תיטה שתחשוב שעוד מישהו ברא. בסדר? פתאום מכניסים לנו כאן איזה משהו, קושי מובנה, מה זה נעשה? פתאום מתחילים להגיד, יש יותר מאלוהים אחד. בסדר? אז הקושי הוא מדוע כתוב בלשון רבים, וכי הקדוש ברוך הוא לא ברא לבד את האדם. התשובה היא, בסדר? התשובה היא, בוא נראה. כן, הבנתי. התשובה היא
בואו נראה ברש"י, תסתכלו. רש"י כותב ככה כאן, ענוותנותו של הקדוש ברוך הוא למדנו כאן, הקדוש ברוך הוא ענב, בואו נראה את הצניעות שבו, לפי שהאדם בדמות המלאכים, והתקנאו בו, לפיכך נמלך בהם, הכוונה התייעץ איתם, וכשהוא דן את המלאכים, עזבו את ההמשך הזה של הפסוק. אומר כאן רש"י דבר מבריק, הוא בא ואומר, האדם, מכיוון שהוא, תכף נראה בהמשך, האדם הוא כמו מלאכים, יש בו, נכון שהוא עשוי מהאדמה, אבל הוא גם עשוי מרוח רוחנית. ולכן הקדוש ברוך הוא פחד, או לא, הוא לא רצה להעליב את המלאכים. ואומר, אני עכשיו בורא משהו שהוא דומה למלאכים. ולכן אני לא רוצה כאילו שהם יקנאו באדם, ולכן אני אשתף אותם. אני אגיד להם, בואו, תגידו לי שנייה, מה אתם אומרים? נעשה אדם שיהיה מישהו כדוגמתכם בארץ? בסדר? אז לפי פירושו של רש"י, למי דומה האדם? אז לפי פירושו של רש"י, האדם דומה למלאכים. בסדר? הבנתם? חברים, מובן? אנשים? כן. כן. משה, הבנתם? כן, אני הבנתי. משה ורטהיימר, הבנת את ההיגיון הזה? אני חוזר על זה כי זה קצת קשה. הקושי הוא ברור. מה זה נעשה אדם? למה לשון רבים? מעשה אדם, הקדוש ברוך הוא לבד. התשובה, רש"י כותב כאן איזה רמז יפה, שכאילו בעצם בגלל שהאדם הוא רוחני גם, אז מלאכים יכולים לקנא בו, כי הוא דומה להם, ולכן כאילו הקדוש ברוך הוא משתף אותם, הוא מתייעץ איתם, הוא לא צריך באמת להתייעץ איתם, אבל הוא כאילו מה שנקרא מתייעץ איתם. והדבר הזה, כאן, השאלה האחרונה בשאלה מספר 2, כן, כתוב כאן למטה, תסתכלו, בהמשך פירושו לפסוק כותב רש"י, נעשה אדם, אף על פי שלא סייעו ביצירתו, ויש מקום למינים לרדות, לא נמנע הכתוב מלומר, מלמד דרך ארץ ומידת ענווה, שיהיה הגדול נמלך ונוטל רשות מן הקטן. כלומר, אומר רש"י, הקדוש ברוך הוא גם מלמד אותנו כאן. לפי רש"י התורה באה, זוכרים? רש"י סובר שהתורה באה ללמד אותנו, לתת לנו דרך ארץ. בסדר? מה כאן אנחנו לומדים? אנחנו לומדים שאם יש מישהו גדול, מי זה גדול? אדם שהוא המומחה, שהוא לא החליט לבד, יש מנהל, אז מנהל טוב, זה לא מנהל שרק מחליט ככה ואומר לאנשים מה לעשות. הוא משתף אותם, הוא מתייעץ אותם, לתת להם את התחושה שהם חלק מהעניין. זה מה שאנחנו לומדים. איזו מידה טובה אנחנו לומדים מהניסוח בלשון רבים? אז המידה היא שהגדול בגימל, כלומר הורים, מורים, חבר או אח בוגר, מנהל, ייתן לקטן ממנו את ההרגשה, כאן לא כתבתי איזה הרגשה, אבל את ההרגשה שהוא גם שותף. בסדר? עד כאן, חבר'ה? אפשר לעבור הלאה? בסדר? כן. יונתן, שלום, ברוך הבא. תראה את עצמך, נראה שאתה איתנו. נאורה, גלעד ויאיר, אתם איתי? משה. איתך. יאללה, מעולה. אנחנו עכשיו, במין איזה משהו קטן כזה, אני לא אקרא את הרמב"ן, זה העמקה, זה רשות, זה דבר כזה שלא יהיה במבחן, אבל שווה לדעת את זה. מה זה צלם אלוקים? מה המשמעות שלו? רבנו, מתי המבחן? מה זה? לא, אל תיבהלו, עוד לא אין מבחן, רק אמרתי שזה משהו ככה לידע יותר כללי, מה זה צלם אלוקים? בסדר? אז לפי הרמב"ן צלם אלוקים, הצלם אלוקים של האדם זה לא הגוף שלו, הצלם אלוקים של האדם זה הנשמה שלו, בסדר? וככה הרמב"ן בא ואומר, מה זה נעשה אדם? לפי הרמב"ן נעשה אדם, הכוונה היא שנעשה, הוא יהיה כפול לאדם. כלומר, הלשון רבים זה ממה הוא עשוי? הוא עשוי גם מהאדמה, מהתחתונים, כלומר, מהיצורים של העולם התחתון, וגם מהרוחני, מצלם אלוקים. צלם אלוקים מבטא את הרוחניות שבו. בסדר? הנה. האדם עשוי, הצלם אלוקים שייך לחלק הרוחני של האדם. כן? ולפי הרמב"ן, נעשה אדם, הכוונה לעשייה כפולה. מהאדמה, מהתחתונים, כן? היצורים של העולם התחתון, הגשמי, ומאלוקים, היצורים העליונים. בסדר? זה העמקה, מה זה אומר צלם אלוקים? נמשיך הלאה. אנחנו עוברים לשאלה מספר 3, ושאלה מספר 3 עוסקת ביכולת המיוחדת של האדם. בסדר?
מה זה באמת אומר צלם אלוקים? אמרתי, צלם אלוקים זה הרוחניות שבו, זה האלוקי שבו. לפי הרמב"ן זה הנשמה שבו. בסדר? הנשמה שהאדם... כל אחד ממנו יש... מה זה? לכל אחד בזה שלנו יש אלוקים בגוף. כן. נשמה אלוקים. זה בלגול, לא בגוף. יש לו אלוקי בנשמה שלו. בסדר? זה מה שאומר הרמב"ן. כן. טוב? הוא מדגיש את זה. לכן כתוב נעשה אדם. יש בו כפילות באדם. יש בו חלק אלוקי, שזה הנשמה. הגוף הוא לא צלם אלוקים. הוא בריאה אלוקית, אבל הוא לא צלם אלוקים. בסדר? איך אני? ככה לפי הרמב"ן. אני ממשיך, שאלה מספר 3. היכולת המיוחדת של האדם. אז כתוב, כאן כבר זה פסוק בפרק ב', וייצר השם אלוקים את האדם, עפר מן האדמה, בסדר? הוא יוצר אותו עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. בסדר? האדם הופך להיות נפש חיה. אתם שומעים אותי? חבר'ה? אני שומע. אוקיי. בסדר גמור. אז, אומר על זה האונקלוס, וברא השם אלוקים ית אדם, השם ברא את האדם, עפרה מן הארץ, כלומר, עפר מהאדמה, הוא נפח באפוי, נפח באפיו, נשמת דחיים, נשמה של חיים, ועוות באדם, הנשמה של החיים הייתה לרוח ממללה, כלומר, האונקלוס מתרגם מה זה נפש חיה, רוח של דיבור, וככה מסביר רש"י, כן? הוא אומר נפש חיה. אף בהמה וחיה נקראו נפש חיה, אך זו של האדם חיה שבכולן, שנתווסף בו דעה ודיבור. אם כך, לפי רש"י והאונקלוס, מה היכולת המיוחדת של האדם שבאה לידי ביטוי בדברים שלהם? התשובה היא, יכולת הדיבור. כלומר, היכולת המיוחדת של האדם, הנפש החיה שלו, לכן אונקלוס כאן מתרגל משהו אחר. תשארו בבעלי החיים ביום השישי, כתוב נפש חיה. אבל אצל האדם נפש חיה אחרת. מה זה אומר? הדיבור. הדיבור הוא לא סתם. נכון שבעלי חיים אחרים יכולים, משמיעים קולות, או אפילו יכולים לחכות. אבל רק האדם יש לו יכולת לבטא את השכל שלו. בסדר? כשאתם תלמדו, אתם למדתם בעצם שנה שעברה. נכון? למדתם הלכות לשון הרע? כן, לא נראה לי. אני לא זוכר, מורה. כל כיתה למדה מה שהיא לא... יסטון. למדתם הלכות לשון הרע במעגלי ההלכה, ושם מסבירים שהאדם, המהות שלו, זה הדיבור. למה? כי הדיבור מבטא את המחשבות. על ידי הדיבור אנחנו מעבירים מחשבות מאחד לשני. זה היתרון של האדם על פני שאר בעלי החיים. בעלי החיים לא מעבירים מחשבות, לא יוצרים משהו ביחד. הם מתקשרים, אבל הם לא יוצרים משהו חדש. זה יכולת הדיבור. אם כך, זה סעיף א', סעיף ב', במה משלים התיאור בפרק ב' את התיאור בפרק א', נכון? בפרק א' כתוב שבצלם אלוקים ברא אותו. כאן, כתוב כאן משהו נוסף. אז מבקשים מאיתנו להיעזר בפירוש רש"י לפניך. רש"י כותב כאן, ויפח באפיו, עשאו מן התחתונים ומן העליונים. גוף מן התחתונים ונשמה מהעליונים. אז מה, איך זה משלים? בפרק א' לא כתוב שהוא עשה אותו גם מהאדמה. כאן, בפרק ב', יש לנו כאן השלמה, יש פירוט של בריאת האדם, ואנו לומדים שהוא נעשה גם מהאדמה וגם בצלם אלוקים. כלומר, האדם הוא כפול. בפרק א' שמענו רק שהוא ברא אותו בצלם אלוקים. כאן אנחנו גם לומדים על זה שהוא, איך זה קרה? גם הוא יצר אותו מהאדמה, ונפח באפיו נשמת חיים, זה הצלם אלוקים שלו. בסדר? אז פרק ב' מוסיף לנו שהוא נברא מהאדמה. הוא בעצם מתאר שהאדם הוא כפול, יש לו שני חלקים. בסדר, חבר'ה? אנשים? כן. יאללה. ואנחנו עוברים לשאלה האחרונה. סליחה, יש כאן איזו העמקה קצרה. זה קשור, מי שרוצה, זה תשובה לשאלה של הרב ניצן שהוא שאל היום. בסדר? אז אם מישהו רוצה להביא את זה ולקבל משהו, הנה, זה התשובה. רוצים שאני אלמד אתכם את זה? או שלעבור הלאה? כן, נו, יאללה. שימו לב. למדנו קודם שבבריאת האדם נאמר אמירה מיוחדת רק בשבילו, ויאמר אלוקים נעשה אדם מצלמנו ותמונתנו.
אבל אצל האדם לא נאמר כי טוב. בכל שאר מעשי הבריאה כתוב, וירא אלוקים ביום הראשון, וירא אלוהים את האור כי טוב, בסדר? וביום השני לא נאמר, ביום השלישי נאמר על היום השני, נכון? על בריאת המים כי טוב, על היבשה כי טוב, על המאורות כי טוב, על הדגים ועל העופות כי טוב, יום שישי על בעלי החיים כי טוב, על האדם לא נאמר כי טוב. נאמר, וירא אלוהים את כל אשר עשה. בסוף יום שישי כתוב את כל אשר עשה, כלומר סיכום של הכל, אבל האדם לא נאמר כי טוב. למה? מסביר לנו ספר דעת מקרא. נאמר בבריאת האדם בצלם, כלומר במתן דעת ותבונה לו. נעשה האדם ליצור יחידאי, יחיד, בעל בחירה. בחירה זו מעמידה את האדם בניסיון בלתי פוסק. ואולי משום כך לא כתב באדם, לאחר מעשה בריאתו, במפורש כי טוב. כלומר, אצל האדם אי אפשר לכתוב כי טוב. כי אצל האדם אני לא יודע מה יהיה. אצל כל שאר בעלי החיים אין בחירה חופשית, ולכן, כמו שהקדוש ברוך הוא ברא אותם, ככה הם ממשיכים. אצל האדם לא נאמר כי טוב. האדם הוא זה שייצור האם זה טוב או לא טוב. הקדוש ברוך הוא נתן בחירה. דווקא בגלל שהאדם כל כך דומה לאלוקים, יש לו בחירה, יש לו דעת, יש לו יכולת לנווט, לסדר. ולכן אצלו לא נאמר כי טוב. בהקשר הזה, זה מה שהרב ניצן שאל. למה כתוב הכל כי טוב, ובסוף הקדוש ברוך הוא מתנחם. אבל אם תשימו לב, הדגש שם, כי רעה רבת האדם בארץ. מי שיצר את הרע, מי ששיבש את התוכנית האלוקית, זה האדם. כי הוא היחידי שיכול לשבש, ולכן בו גם לא נאמר כי טוב. נאמר על כל מה שהוא יהיה טוב באופן מוחלט, נאמר כי טוב. אצל האדם, אני לא יודע, יש בחירה. הקדוש ברוך הוא כאילו נתן לאדם בחירה. הבנתם? אתם יכולים לעשות את זה לרב ניצן? מה אומרים? בטח. לא כל כך זוכר, מורי. תוכל לכתוב לנו את זה זה כתוב. אתם רוצים שאני אכתוב לכם את זה אחרי זה? כן, אבל איפה לשלוח לו את זה? הוא אמר לשלוח לו את זה בוואטסאפ. אתם יודעים מה? אני אכתוב לכם את זה. אני אכתוב לכם את זה, חבר'ה, בקלאסרום. זה יהיה מצורף בקובץ מיוחד במטלה של היום. תיכנסו, הרי כל אחד שהיה אצלי כאן צריך לכתוב לי שהוא היה איתי בשיעור כדי שאני אתן לו 100. שם תסתכלו. אמור יש כזה סימון כבוצה. מה זה? יש כזה סימון בוצה. אז תעשו, יופי. תעשו, אז תכתבו על בוצה, ותכתבו לי בהערה, הייתי בשיעור, בסדר? ושתיכנסו לשם, תראו שאני אצרף לכם תשובה כתובה. ואת זה אתם יכולים לכתוב את זה לרב ניצן. בסדר? רגע, המורה נגמר? יש עוד שאלה אחת. יש לכם כוח או שאלה? יש עוד שאלה אחת. אתם רוצים או שזה? כן, יש זמן, יש כוח. בסדר, נו, יאללה. 5 דקות סיימנו. שאלה אחת, יאללה. בסדר, שאלה אחת, לא הרבה, יאללה. זה שאלה אחרונה. שאלה מספר 4. בסדר. תפקידי האדם על פי פרקים א' וב'. בסדר? מה הם תפקידי האדם? בואו נראה. בפרק א' כתוב, ויברך אותם אלוקים, כלומר, את הזכר ואת הנקבה, את האדם, ויאמר להם אלוהים, פרו ורבו, מילאו את הארץ וכבשוה, הורדו בדגת הים ובעוף השמיים, ובכל חיה רומסת על הארץ. בפרק ב' כתוב, ויקח השם אלוקים את האדם, ויניחהו בגן עדן לעובדה או לשומרה. כלומר, יש לנו כאן שתי תפקידים שונים. לפי פרק א', התפקיד של האדם זה להתרבות, לשלוט ולהנהיג את כל בעלי החיים. פרו ורבו זה להתרבות, ויחד גם זה מילאו את הארץ. כבשוה זה לשלוט. הורדו בדגת הים, הכוונה להנהיג אותם, לא רק לשלוט וכאילו מה שנקרא אני המנהיג, אלא באמת לנהל אותם, לדאוג להם, להיות אחראי עליהם. בפרק ב' זה תפקיד אחר קצת, זה לעבוד ולשמור בגן עדן. בסדר? אז זה שני התפקידים. תפקיד אחד זה להתרבות, לשלוט, להנהיג. תפקיד שני זה לעבוד ולשמור בגן עדן. עכשיו, הסעיף האחרון, הנה, מה זה לעובדה ולשומרה? יש לנו כאן שתי פירושים. לעבוד ולשמר. אז זהו, מה זה לעבוד ולשמר? יש כאן שתי פירושים. פירוש של אבן עזרא. שאתה עובד את האדמה ותוך כדי אתה גם משמר אותה. מעולה. אז אתה אומר, חלק מהפירוש של אבן עזרא, תסתכל, משה. אבן עזרא אומר לעובדה להשקות הגן. לשומרה מכל החיות שלא ייכנסו שם ויתנפו. כלומר, אומר אבן עזרא, האדם, התפקיד שלו היה לשמור על גן עדן, גם לפתח אותו וגם לשמור שבעלי החיים לא ייכנסו לשם ויתנפו אותו. לפי הפרקי דרבי אליעזר, הוא מסביר בצורה אחרת לגמרי.
לא אמר לעובדה או לשמרה, אלא לעסוק בדברי תורה ולשמור את כל מצוותיה, שנאמר לשמור את דרך עץ החיים, ואין עץ החיים אלא תורה, שנאמר עץ חיים היא למה חזיקים בה. אומר פרקי דרבי אליעזר, העבודה של האדם בגן עדן הייתה רוחנית. לעבוד, הכוונה היא לעסוק בדברי תורה. בסדר? לשמור זה לשמור את המצוות. ואז הוא אומר גם עץ החיים, אל תחשוב שזה עץ רגיל. עץ החיים זה התורה. כלומר, לאדם ניתנה התורה כבר שם בגן עדן. בסדר? עכשיו, בואו נראה, הרי כתוב לנו, השאלה ביקשה מאיתנו, מה ההבדל העקרוני ביניהם? אז רואים כאן מאוד פשוט. לפי אבן עזרא, העבודה היא גשמית. תחזוק פיזי של גן עדן. אני שומר עליו ואני עובד אותו. אני שומר שלא ייכנסו בעלי חיים שיטלפו אותו, ואני עובד, אני משקה כדי שזה ימשיך לגדול. לפי הפרקי דרבי אליעזר, זה עשייה רוחנית. מה זה לעבוד? אני עוסק בדברי תורה, אני לומד תורה, אני מרחיב את התורה. לשמור, אני שומר מצוות. בסדר? זה התשובה. זה ההבדל. אבן עזרא זה גשמי, פרקי דרבי אליעזר רוחני. למישהו יש שאלה, חבר'ה? לא, הבנתי. בסדר? כן. יאללה, אז תגידו שלום יפה. מי ישר? לא, כולכם פה. ביי רבנו. בואו נראה אתכם, תעשו לי שלום. יאיר להתראות, משה להתראות. ביי. תשלחו לי שם תגובה, אני עוד שנייה כותב לכם את זה, מצרף לכם שם, כדי שתראו שתוכלו לשלוח את זה לרב ניצן. רבנו, אני יכול לעשות לך משהו יותר קל. תצלם את המסך של המחשב, ואז כל מי שיש פה, אז הוא כאילו כבר פה, אז אתה לא צריך... פשוט אתה מוריד... לא, אני שולח שם, גם ככה אתם עושים. זה יהיה לכם שם תשובה מוכנה, תעתיקו, תשלחו לו. בסדר? טוב, סבבה, מורה, תודה. זה יעלה עוד מעט. בסדר? זה יעלה עוד איזה שעה, אני אעלה את זה. בסדר, חבר'ה? יאללה. טוב, ביי. סבבה, תודה, יאללה, מורה. להתראות, שר כוח. ביי. טובים אתם, יאללה.